איוש ושלום לכולם, איזה כיף שהצטרפתם אלינו. לי קוראים בתמי ואני שגרירת קריקט ישראל. בהדרכה הפעם נכין ביחד שרשרת דגלונים, במיוחד ליום העצמאות, בשיטת פריט אנד קאט. הדגלונים מושלמים כקישוט שמח וצבעוני ומוסיפים לחגיגה. את הדגלונים ניתן להכין בכל עיצוב שתבחרו ולכל אירוע, ואפילו רק בשביל לקשט בשגרה. אז מה זו בעצם שיטת פריט אנד קאט? שיטה זו מאפשרת לנו ליצור עיצוב בדיזיין ספייס, להדפיס אותו במדפסת הביתית, ואז לטעון את ההדפסה למכונת הקריקט אקספלורר, המייקר או המייקר 3 שלנו לחיתוך. המכונה סורקת את סימוני הבליד, החיישן, המודפסים, ואז חותכת את העיצוב שלנו במדויק, ללא צורך במספריים. אנחנו יכולים ליצור באמצעותה מדבקות, טופרים, פאזלים ואפילו לחתוך תמונות בקלות. קישור לפרויקט תמצאו בתיאור הסרטון למטה. והנה, אנחנו מתחילים. בתפריט משמאל נבחר בקטגוריית Shapes. בתוכה נבחר מספר צורות שמתאימות לשרשרת הדגלונים שלנו. נסדר את הצורות בשורה ונצבע אותן. לאחר מכן נגדיל אותן לגודל המבוקש. ניתן לבצע את ההגדלה המדויקת גם בסוף התהליך לבחירתכם. נחזור לקטגוריית Shapes ונבחר הפעם צורת עיגול שתשמש לנו כחורים עבור החוט שעליו תשב שרשרת הדגלונים. לפני מיקום העיגולים אני דואגת ליישר כלפי מעלה את כל הדגלונים שהכנו באמצעות Align בתפריט העליון ו-Align Top. אני מתחילה למקם את העיגולים על גבי הדגלונים ומשנה להם את הצבע. אני משכפלת עיגולים לכל הדגלונים שלי וממקמת אותם. כעת נעבור לשלב עיצוב הדגלונים שלנו. אני בוחרת להוסיף טקסט לאחד מהם. אני בוחרת פונט בעברית באמצעות אפשרות הסינון. מקלידה את הטקסט שלי, משנה לו את הצבע שיבלוט וממקמת אותו על גבי הדגלון. בדגלון השני אני חוזרת על אותה הפעולה, רק שהפעם אני בוחרת לרשום את המספר 75. מוסיפה לו אופסט וממקמת אותו על גבי הדגלון שלנו. לדגלון השלישי בחרתי להוסיף תמונת מגן דוד. אני נכנסת לקטגוריית Images בתפריט משמאל, ובשורת החיפוש מקלידה דיוויד סטאר. בוחרת את העיצוב שאני רוצה ומוסיפה אותה לקנבס. אני משנה את צבע המגן דוד ואת הגודל שלו וממקמת אותו על גבי הדגלון. בדגלון הרביעי בחרתי להוסיף טקסט נוסף שגם אותו אני מכינה וממקמת על גבי הדגלון. אני מוסיפה אופסט קטן לכל עיצובי הדגלונים שלנו, שתהיה להם הדגשה בהדפסה, ומקבצת אותם באפשרות גרופ על מנת שנוכל להזיז אותם ביחד.
אפשרות האופסט יוצרת לנו שכבה גדולה יותר או קטנה יותר של העיצוב. שכבות האופסט מוסיפות צל או קווי מתאר עיצוביים לעיצוב שהכנו. אני מסמנת את כל עיגולי החורים ביחד בתפריט השכבות מצד ימין ומזיזה אותם כלפי מעלה מעבר לדגלונים. אני דואגת ליישר אותם כלפי מעלה באמצעות Align בתפריט העליון ו-Align Top לאחר מכן. אני מקבצת אותם ביחד באמצעות כפתור הגרופ כדי שישמרו על המיקום שלהם ולא יזוזו. אני מוסיפה את האופסט גם לכל צורות הדגלונים. אתם יכולים לראות שאני לא צריכה לשנות את נתוני האופסט מכיוון שהוא תמיד שומר את הגודל שבחרנו בפעם האחרונה. אני רק לוחצת על ההוספה שלו. כעת אני מסמנת כל דגלון ביחד עם העיצוב שלו ולוחצת על כפתור הפלטן. כפתור הפלטן מאפשר לנו להפוך עיצובים רב שכבתיים לשכבה אחת שניתנת להדפסה. אני מחזירה את כל עיגולי החורים ביחד לדגלונים, ממקמת אותם כפי שהיו ולוחצת על כפתור ה-Ungroup על מנת שלא יישארו כקבוצה. כעת אני מסמנת כל דגלון יחד עם עיגולי החורים שלו, ולוחצת בתפריט הימיני למטה על כפתור ה-Attach. לא יראו אותם בהדפסה, אבל המכונה תדע היכן היא צריכה לחתוך את העיגולים, כך שבעצם הם נשארים בהגדרת חיתוך ולא חלק מהצורה ששיתחנו. עיצובי הדגלונים שלנו מוכנים, ונעבור לשלב הבא. אני בחרתי שיהיו לי 2 יחידות מכל דגלון בשרשרת שלנו, ולכן אני משנה זאת. אני עוברת ורואה שכל הדגלונים נכנסים לי בגבולות 2 הדפים, ושלא נדרש לסדר אותם, ונעבור לשלב ההדפסה. בחלון שנפתח לנו נוודא שהמדפסת שלנו היא זו שמופיעה למעלה, נוודא שאפשרות הוספת קווי הבליד מופעלת, ונפעיל את אפשרות ה-Use System Dialog. ברגע שאנו מסמנים אותה, ייפתח לנו חלון לאפשרויות ההדפסה. כל אחד ידייק את בחירתו לפי המדפסת שלו. ההדפסות שלי מוכנות ואני עוברת לשלב החיתוך. אני בחרתי להדפיס את הדגלונים על דף פוטו איכותי. ניתן לבחור גם להדפיס על בריסטול רגיל. שרשרת הדגלונים שלנו מוכנה לחגיגה. אני כבר מחכה לראות את קישוטי החג שלכם, אז אל תשכחו לתייג אותי, ואתם מוזמנים לרשום לנו בתגובות אילו עוד הדרכות תשמחו שנכין עבורכם. ניפגש בהדרכה הבאה.